עכשיו אנחנו נמצאים בתוך שלושת ימי ההגבלה, זה השלושה ימים שהיו הכנה לקבלת התורה. ואנחנו יודעים מדברי חז"ל שבשעה שעם ישראל קיבל את התורה, כל המציאות של העולם השתנתה לגמרי. יש לזה אין ספור סודות, אין סוף שינויים שהיו בכל הנהגת העולם ברגע שעם ישראל זכה לקבל את התורה. אנחנו נדבר היום קצת על המשמעות של חג השבועות, כמו כפי שכתוב בזוהר הקדוש, ויותר בהרחבה לכתבי רבנו הקדוש, ועוד יותר בהרחבה מה שרבנו הרשש כותב. נלמד קצת את סודות חג השבועות, אבל מכיוון שאנחנו לא לומדים קבלה, אנחנו רוצים ללמוד את הדברים הלכה למעשה. מה שייך לנו להבין וללמוד מתוך הגודל, האור והסודות הגדולים שמתגלים בחג השבועות, מה שייך לנו. אומר רבנו הרי הקדוש בשאר הכוונות, שאין לך שום יום בשנה שיש את ההשפעה המיוחדת שיורדת לעולם, לנשמות ישראל, בחג השבועות. חג השבועות מיוחד, כל חג יש לו את הייחוד שלו, את השפע וההשפעה המיוחדת שלו. בחג השבועות יש בחינה מה שאין בכל השנה, ורבנו הרי הקדוש אומר שבחג השבועות מתגלה סוד הכתר העליון, או מה שנקרא השער החמישים של הקדושה. ולכן כולנו יודעים ש... בליל שבועות אנחנו משתדלים לא ללכת לישון, ללמוד תורה לפני עלות השחר, אז תובלים את התבילה הידועה, זה המקווה של, של ליל השבועות, זה התבילה הכי חשובה כל השנה. ועל זה כתוב בספרים הקדושים שבתבילה של, של, של ליל שבועות לפני עלות השחר, אז נפתח לנו, הכוונה לנשמות ישראל, נפטר השער החמישים של הקדושה. אנחנו מקבלים הערה מסוד הכתר העליון. אם נדייק בדברים, אם נדייק בדברים כמו שזה כתוב בספרים הקדושים, אז הרבנו הרי אומר שבעצם מושפעים הרבה כתרים, זה לא כתר אחד מושפע, הרבה כתרים. ורבנו הרשש סופר כמה כתרים, על פי כתבי הרבנו הרי הרשש סופרים כמה כתרים כל יהודי מקבל, תודה רבה. כמה כתרים כל יהודי מקבל בליל שבועות, בתבילה במקווה. אומר רבנו הרשש שאנחנו מקבלים 363 כתרים בתבילה במקווה. אז כל אחד צריך לטבול, לא צריך לטבול 363 תבילות. אפשר בכל תבילה לקבל 100 כתרים. לכוון, בכל תבילה אנחנו מקבלים 100 כתרים. אז מושפע שפע מאוד גדול, וזה נקרא החג השבועות, שזה בליל, בלימוד של הלילה, בתבילה של המקווה ובתפילה מקבלים את סוד הכתר. עכשיו אנחנו קצת נלמד, נתבונן קצת מה הכוונה שאנחנו מקבלים את סוד הכתר. מה זה הכתר? אנחנו הרבה פעמים ראינו את זה בספרים, שומעים, בפרט בשבועות, אבל מה זה אומר הלכה למעשה? לגבינו, מה זה אומר שאנחנו מקבלים מהכתר? מה זה הכתר? אומר כמה יסודות כדי להבין את עומק העניין שאנחנו מקבלים הערה מהכתר העליון. דבר ראשון, מה זה כתר? קודם כל אנחנו רואים את זה בספרים, מה זה כתר? כתר זה הערה גדולה מאוד של רצונות וכיסופים. כשאדם מרגיש פתאום שמתעורר לו בלב כיסופים ורצונות גדולים מאוד לעשות משהו טוב, קודם כל צריך לדעת זה כתר, זה נקרא כתר. שמאיר לאדם חוכמה, אז עכשיו הוא לומד משהו חדש. שמאיר לאדם למשל הערת החסד, אז הוא רוצה לעשות חסדים. הערת הכתר זה שפתאום אנחנו מרגישים רצונות וכיסופים מאוד גדולים. לפעמים אדם הולך, קם בבוקר, הולך בתפילה, הולך ברחוב, פתאום הוא מרגיש בלב שיש לו כיסופים מאוד גדולים לדבר עם השם, ללמוד תורה, לעשות משהו. הכיסופים והרצונות זה נקרא הערת הכתר. הוא מסביר רבנו הארי שאומנם אנחנו תמיד אומרים כתר אחד, אבל באמת יש הרבה כתרים, יש הרבה מאוד בחינות לכתר, ואנחנו נלמד היום ארבע בחינות של הכתר. ארבע בחינות של הכתר. דבר ראשון, יש לכל מקום, לכל כוח רוחני, יש שלושה קווים. קו ימין, קו שמאל וקו האמצעי. גם לכתר יש שלושה קווים.
קו ימיני של הכתר, קו שמאל של הכתר, וקו אמצעי של הכתר. אנחנו נתחיל דווקא מהשמאל. זה נקרא הערת השמאל של הכתר. מה זה הערת השמאל של הכתר? אומר הרב מקומרנה, ברגע שאדם יהודי מקבל הערה מהצד השמאל של הכתר, מה הוא מרגיש? הוא מרגיש כיסופים ורצונות מאוד גדולים ללמוד תורה. כשאנחנו פתאום, אנחנו לפעמים מרגישים שאנחנו מאוד רוצים ללמוד תורה. אדם מרגיש, לא משנה, אני רוצה ללמוד גמרא, משנה, הלכה, חומש. אדם מרגיש כיסופים ורצונות מאוד גדולים ללמוד תורה, זה סימן שהוא מקבל עכשיו הערה מצד השמאל של הכתר. וזה נקרא סוד אימה אילאה. סוד אימה אילאה, זה הבינה, זה אימה. מה זה אימה? שאנחנו מקבלים הערה מאימה, הערה מאימה זה ללמוד תורה. אדם מרגיש, לכן עם ישראל אוהב ללמוד תורה. למה? כי מדי פעם בפעם, הקדוש ברוך הוא מאיר לנו בתוך הלב הערה מהאימה העליונה, ואז אנחנו מרגישים כיסופים ורצונות ללמוד תורה. זה סוד הקו שמאל של הכתר. הקו הימין של הכתר, שנקרא או חוכמה או אבא, יש אמא, זה צד ימין, שמאל, יש אבא, זה צד ימין. מה זה אבא? אומר רבנו הארי הקדוש, אומר הרבנו, הרב מקומרנה, בשם רבנו הארי הקדוש, אומר, הערת אבא אילאה, זה שאדם מרגיש כיסופים גדולים מאוד להתקרב לקדוש ברוך הוא. אז שימו לב, קו שמאל זה דבקות בתורה, וקו ימין זה דבקות בקדוש ברוך הוא. לכן אנחנו תמיד צריכים גם קו ימין וגם קו שמאל. יש לפעמים שאדם כל הזמן רק עובד על העניין של לימוד התורה. זה דבר גדול מאוד, אבל זה רק אמא. אי אפשר לעשות ייחודים. רק אמא בעולם לא יכולה להוליד ילד. מה היא צריכה? צריך לעשות חתונה. איך נעשה את החתונה הקדושה? זה נקרא סוד הייחוד העליון, סוד ייחוד אבא ואמא. איך זה נעשה? שאדם גם מתחזק בלימוד התורה, ואז הוא מחזק את אמא, הוא בונה, הוא מגדל את אמא למעלה, אבל בד בבד גם האדם רוצה מאוד גם להתקרב לקדוש ברוך הוא, לא רק לתורה, גם לתורה וגם לקדוש ברוך הוא. שלומדים תורה, אנחנו מתקנים את אמא, שהולכים להתבודד או להתפלל, אנחנו מתקנים את אבא. ואז אנחנו תמיד צריכים גם, אנחנו צריכים תמיד להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, אנחנו רוצים להתקרב לתורה, אנחנו רוצים גם להתקרב אליך. תינוק שבא לעולם, אתם יודעים, הוא תמים, העולם עוד לא הספיק לקלקל אותו. אז ברגע שהוא לומד לדבר, מה המילים הראשונות שהתינוק אומר? מה הדבר הראשון שהתינוק אומר? הגמרא אומרת. מה הוא אומר? אבא, ואחר כך? אמא, אבא, אמא. אז עכשיו לפעמים התינוק מעצבן אותנו. בגיל שנה ושמונה חודשים הוא צועק, אבא, אמא, אבא, אמא, הוא בלול. עכשיו אין לנו חשק לגשת אליו. די, הגיע הזמן שלא ילך לישון. והוא עומד בורחה במיטה, אבא, אמא. אז צועקים עליו, תלך לישון. לא צריך לצעוק עליו ללכת לישון, אתם יודעים מה הוא עושה התינוק עכשיו? הוא עושה התבודדות, בדיוק, הוא עושה ייחוד. הוא אומר, אבא, אמא אילאיל, אבא, תגלה לי את התורה, אבא, תגלה לי אותך, אמא, תגלה לי את התורה. הוא צועק, הוא רוצה עכשיו את הערת התורה ואת הערת הדבקות בתורה, הערת הדבקות בשם. אז מעכשיו לא לכעוס יותר על התינוקים שצועקים אבא, אמא, להבין שהם צועקים לאבא ואמא אילאיל, הם לא צועקים אלינו. אז למה הוא צועק ישר אבא אמא? כי כשהוא היה בהיריון, אז המלאך לימד אותו תורה, הוא היה בדבקות, 9 חודשים הוא היה בדבקות בשם, דבקות בתורה, איך שהוא יצא לעולם, נשכח ממנו את זה. אז מה עכשיו? הוא מתגעגע, הוא מתגעגע לאבא ואמא, לתורה ולדבקות בשם. אז הרי לדעת, צריך להבין עכשיו את הילדים הקטנים שהם צועקים אבא ואמא, הם לא צועקים אלינו, הם צועקים לקדוש ברוך הוא, תאיר בי את התורה, תאיר בי את הקדוש ברוך הוא, תאיר בי אותך. זה נקרא הערת הכתר מצד אבא ואמא. אז שתי קווים, זה אנחנו צריכים לדעת, בשבועות כל נשמות ישראל מקבלות הערת אבא ואמא אילאין. מה הכוונה אנחנו מקבלים? על ידי שאנחנו זוכים, מה כל אחד עושה מה שהוא יכול בליל שבועות. אם זה לימוד, שיחת חברים בענייני אמונה, התבודדות, תפילה, תהילים, מה שאדם יכול לעשות. ואחר כך הולכים למקווה לפני עלות השחר, אז מקבלים הערת הכתרים, אז יש 363 כתרים. עכשיו למדנו 242. למה 242? כי 363 מתחלקים ל-121, 121 ו-121. אז 121 מצד אבא, 121 מצד אמא. אז מה זה ה-121 כתרים האלה של אבא ושל אמא? אז אומר הרבי מקומרנה, ורבי נתן מליקוטי הלכות ועוד ספרים,
אומרים, אנחנו מקבלים את הכיסופים, אנחנו מקבלים במתנה. הנשמה שלנו מקבלת את ה... בתוכנו אנחנו מקבלים את הכיסופים ללמוד תורה ולהידבק בקדוש ברוך הוא. לכן, רבנו ארי אומר, מי שיער בליל שבועות, אז מובטח לו שכל השנה יהיה לו שמירה בסייעתא דשמיא מיוחדת. למה? מדוע? מה עומק הדבר? מכיוון שבשבועות אנחנו מקבלים את הארת הכתר העליון, עכשיו דברנו על שתי בחינות, אבא ואמא. אז אנחנו מקבלים את ההארה של הדבקות בשם ובתורה, אחר כך, זה לא בהכרח שאנחנו מרגישים את זה באותו לילה. האור של הלילה הזה מאיר בנו. יכול לעבור שבועיים, חודש, ופתאום האדם מתעורר, הוא אומר, אני חייב ללכת לשיעור תורה, אני חייב ללמוד תורה. או שהאדם אומר, אני חייב ללכת להתבודד. מאיפה זה נמשך? כל זה נמשך מליל שבועות, מחג שבועות. חג שבועות זה נקרא חותמת בנשמות. אז הקדוש ברוך הוא, ממש יש לנו, כמו שאנחנו מקבלים, החתמה בנשמות. זה אור שהנשמה מקבלת, כל השנה זה ייפתח לנו, כל השנה, אפילו אחרי חצי שנה. פתאום אדם ירגיש כיסופים גדולים ללמוד תורה, מאיפה זה נמשך? מליל שבועות. הליל שבועות זה השפעה מאוד גדולה בנשמות. בשאר הכוונות, אומר רבנו הרי הקדוש, אין לך שום יום בשנה שנעשה כזה איחוד ותיקון למעלה כמו בחג השבועות. ולמה זה נעשה? אז אומר רבנו הרי, כי הקדוש ברוך הוא כל כך שמח במתן תורה, שהוא נתן לנו את התורה, שכל שנה בחג השבועות הוא נותן לנו מתנות מיוחדות, מה שאין כל השנה, מה שאי אפשר לקבל אותם כל השנה. זה הבחינה המיוחדת של חג שבועות. אז דיברנו על שני קווים בהארת הכתר. הדבקות בתורה זה סוד אימה הילאה, הדבקות בקדוש ברוך הוא זה סוד הבא הילאה. לכן מאוד חשוב שאדם, כל אדם יהודי שרוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, צריך להתקרב גם לתורה וגם לקדוש ברוך הוא. כי אם הוא מתקרב רק לקדוש ברוך הוא, אז הוא בונה משפחה שיש שם רק אבא. זה לא משפחה, זה אי אפשר לבנות ככה. אם הוא הולך רק בלימוד התורה, מה הוא עושה? הוא בונה משפחה עם אמא. אין פה אבא ואמא. כדי למשפחה, המשפחה שתוכל להוליד ילדים, צריך לעשות שלום בית. מה זה שלום בית? שלום בית זה לעשות שלום בין עבודה של הדבקות בקדוש ברוך הוא ובין עבודה של לימוד התורה. צריך איזון נכון בין שני הדברים. וזה מה שרבנו מלמד אותנו. רבנו מלמד אותנו לעשות את האיזון הנכון. מצד אחד, רבנו אומר לכל אחד, צריך להתחזק בלימוד התורה. כל אחד. אחד המרבה, אחד הממית. אבל כל אחד, לפי בחינתו, צריך להשתדל לקבוע לעצמו זמנים של קביעות שהוא לומד תורה. אפילו רבע שעה, שעה, תלוי מה, כמה, כל אחד, כמה הוא יכול. זה נקרא תיקון אימה. אבל רבנו מלמד אותנו שצריך גם את ההתבודדות, את התפילה, את ההתבודדות, זה נקרא עבודת הלב. עבודת הלב. וזה רואים שהצדיק יודע לעשות איחוד אבא ואמא. לכן אנחנו נראה בהמשך למה דווקא הצדיק יודע את הסוד הזה. כי הרבה אנשים צדיקים, יראי שמיים, אבל הם יודעים רק אבא, או שהם יודעים רק אמא. ולכן אנחנו נראה כאלה שמדברים רק על לימוד התורה. יש כאלה שמדברים רק, צריך להיות כל היום בדביקות בקדוש ברוך הוא. באמת, זה אמת וזה אמת. אבל מי שרוצה את האמת לאמיתה צריך את שניהם ביחד. זה צריך גם את אבא וגם את אמא. ואז אפשר לה, אז יש משפחה. ואז יש גם אבא ואמא, אז יש ילדים. הילדים שנולדים מהייחוד הזה של אבא ואמא, זה דביקות בקדוש ברוך הוא, דביקות בתורה. מה זה הילדים? זה פירות שאנחנו מקבלים, זה השגות שאדם מקבל בעבודת השם, ברוחניות, בתורה. מתי אדם יכול לקבל השגות? ילדים זה נקרא שיש השגות בקדושה. זה כמו שיש ילדים בעולם שלנו, ככה יש גם ילדים בייחודים העליונים. ההולדה זה נקרא נשמות חדשות, זה מה שאדם מקבל, השגות חדשות בתורה, באמונה, ביראת שמיים, זה רק שיש ייחוד גם אבא וגם אמא. לכן הצדיק יודע לחבר אותנו בשתי הבחינות האלה. אז למדנו שני קווים, שני קווים בהתגלות הכתר של שבועות. קו ימין, קו שמאל, שאמרנו כל קו, אומר הבן הרשש, זה 121 כתרים. הכוונה, 121 כתרים שזה השפעות גדולות מאוד. עכשיו יש לנו את הקו האמצע, כי יש ימין, שמאל, יש גם קו האמצע. קו האמצע נקרא סוד הדעת העליונה. סוד הדעת העליונה שמאוד אומר הלשון של רבנו הרי קדוש בספר עץ חיים, הוא אומר, היא גנוזה ותמירה מאוד מאוד, היא מאוד נעלמת. כי יש דעת, יש לנו דעת, אבל איזה דעת לנו יש? לנו יש דעת תחתונה. בליל שבועות
בשבועות מתגלה הדעת העליונה. מה זה הדעת העליונה? מה זה נקרא התגלות הדעת העליונה לגבינו? אז הדבר הראשון אנחנו צריכים להבין מה זה דעת. אמרנו אבא זה דבקות בשם, אמא זה דבקות בתורה. עכשיו מה זה דעת? דעת, התורה מגלה לנו מה זה סוד הדעת. דעת עושה מחברת בין ניגודים. לכן כתוב, איש ואישה, כולנו יודעים, בדור שלנו כולנו יודעים כמה קשה לעשות שלום בית בין איש ואישה. למה? כי איש ואישה הם מנוגדים זה לזה, באופי שלהם, בטבעים הם מנוגדים. הבעל יש לו את הטבעים שלו, את התכונות אופי שלו, וגם לאישה יש לה את התכונות אופי שלה. מאוד קשה לחבר. כדי לחבר ולעשות שלום בית, מה צריך? התורה מגלה לנו, צריך דעת. דעת מחברת בין ניגודים. לכן, המקום הראשון שהתורה מדברת על דעת, מה היא אומרת? ואדם ידע את חווה. אדם יכל להתחבר עם חווה. מה? כי הדעת מחברת בין ניגודים. אז שיש לנו רק דעת תחתונה, שאין לנו דעת עליונה, מה זה עושה? זה עושה כל מיני פירודים. כל הפירודים שיש בעם ישראל, יש בתוכנו, לפעמים, הרבה פעמים, לנו בעצמנו יש ניגודים. קודם כל, יש מחלוקות בעם ישראל. היום, לצערנו הרב, כי אנחנו לפני הגאולה, אז יש הרבה תיקונים שצריך לתקן לפני הגאולה. אחד הדברים שהיצר הרע הכי הרבה עובד בהם, זה רואים את זה, לצערנו הרב, זה אין ספור מחלוקות בתוך עם ישראל. היום כל אחד, רק עם הצבע של החולצה של, של השכן שלו לא מוצא חן בעיניו, זה כבר סיבה למחלוקת. אומרים, בבדיחותה, אומרים, הליטאים והחסידים, למה הם כל כך הרבה מחלוקות יש בין הליטאים והחסידים? כי הליטאים הם מעדיפים כובע עם כיפוף כזה, זה נקרא קנץ' והחסידים זה גובה עגול. אז שתי כובעים כאלה זה כבר סיבה למחלוקת. איפה שאתה רק מוצא שתי יהודים, אתה מוצא ארבע מחלוקות. שלוש יהודים זה כבר תשע מחלוקות, זה סדרה עולה, סדרה עולה. מדוע יש כל כך הרבה מחלוקות? כי לפני הגאולה יש הסתרה של הדת העליונה. הדת העליונה עושה שלום, היא עושה שלום. אז בהתגלות, הקו האמצעי של הכתר בשבועות, זה התגלות הדעת העליונה. אז קודם כל, מה שאנחנו צריכים לכוון, טובלים במקווה, צריך לכוון שיתגלה לנו הדעת העליונה. ומה זה הדעת העליונה? שאני לא אקפיד ואני לא אכעס על שום יהודי בעולם. אנחנו צריכים להגיע שזה התיקון של אהבת חינם. מאיפה מתחילה אהבת חינם? אהבת חינם לא מתחילה מעשייה חיצונית. עשייה חיצונית זה פועל יוצא. אהבת חינם חייבת להתחיל מעבודה בתוכנו. ומה עבודה בתוכנו? לדעת שהיום בדור שלנו אנחנו צריכים לעבוד על זה. זה לא קל, אבל צריך לעבוד על זה. אסור להקפיד על אף אחד. לא להקפיד על שום יהודי בעולם. אפילו לא על הרב יאיר לפיד. גם עליו לא להקפיד. למה? בעזרת השם, יש לו, מחכה לו חברותה בישיבה של הרב שלום ארוש. בעזרת השם אנחנו מקווים אחרי חג שבועות הוא ייכנס לישיבה עוד שנה, בסך הכל הוא מוכשר, אתם תראו עוד שנה אנחנו נלך לשאול אותו אם הוא יודע בלחות מוקצה, נבוא אליו עם מוקצה, נשאל אותו הרב זה מוקצה או לא מוקצה? בעזרת השם הוא שר האוצר אז יש לו מוכין דגדלות, אז בכנסת הוא כבר יעביר שיעורים בהלכה. אז אנחנו מאמינים באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא ברגע אחד יכול להפוך את ליבו, ברגע אחד יכול להפוך ליבו. נזכור אתם יודעים מי לפני הרב יאיר לפיד, אתם יודעים מי לפניו היה לוחם גדול מאוד בתורה? אתם מי? לפני אבא שלו. סבא. בסדר, אז נלך קצת אחורנית. היה יהודי, תשמעו, היה יהודי, היה קר בארץ ישראל, והוא אמר היהודי הזה, אם אני תפוס תלמיד חכם, השם ירחם על התלמיד חכם הזה, מה אני אעשה לו? אני לא ארביץ לו, אני אנשח אותו כמו חמור. שאלו אותו, למה כמו חמור? הוא אמר, לא, למה לא כמו כלב? הוא אמר, כלב נושך, הוא לא שובר עצם. אני רוצה לשבור את העצמות של התלמידי חכמים. היה אומר, מי זה אמר את זה? רבי עקיבא. אומר רבנו אריה הקדוש, מי זה רבי עקיבא? אומר, משה רבנו, שורש התורה שבעל פה, רבי עקיבא, שורש התורה סליחה, משה רבנו, שורש התורה שבכתב, רבי עקיבא, שורש התורה שבעל פה. דבר מבהיל. גדול התלמידי חכמים בכל הדורות, שלא היה שום סוד, פשט, רמז, דרש סוד, בכל התורה שבעל פה שלא ידע,
וזכה להשיג יותר ממשה רבנו. אומר מדרש רבה פרשת חוקת, שמשה רבנו זכה להשיג מאחוריים של התפילין, קשר תפילין נראה לעניו, ורבי עקיבא ראה את התפילין מקדימה. זה השגות שהמדרש אומר, מדרש רבה פרשת חוקת, אומר שרבי עקיבא השיג יותר ממשה רבנו. שימו לב, לפני שהוא חזר בתשובה, איפה הוא היה? באיזה מקום הוא היה? גדול אסוני תלמידי חכמים. אז יש עוד תקווה לרב יאיר לפיד, שיחזור בתשובה והוא יהיה תלמיד חכם, רק צריך לספר לו את הסיפור, בעזרת השם נעביר לו את זה, נעביר לו במייל, נגיד לו, כבוד הרב, אנחנו לא מתייאשים ממך, אתה הולך להיות גדול הדור, אתה הולך להיות גדול התלמידי חכמים בעם ישראל. עוד לא אמר שהוא ישבור. עוד לא ירד למקום. מה? כנראה כל הקבר של אבא שלו שימיץ עליו. נכון. זכות אבות. הכל זה לפיד בגימטריה, 124, 124. לפיד זה, אתה יודע, מה זה לפיד? זה בוער. תשים לב, לפיד זה בוער ויאיר זה אור. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יעזור לו, הוא יחזור בתשובה. ותראו כמה כסף הוא ייתן לכל המוסדות תורה. אומר, על כל שקל שלקחתי מכם, אני עכשיו עושה תשובה, אני מחזיר לכם פי אלף. והוא יחזק את כל התורה בעם ישראל. אז זה נקרא הדעת העליונה. הדעת העליונה זה לראות, אתם יודעים, אני רוצה, עכשיו אני אספר לכם סוד. את יאיר לפיד, אתם יודעים כמה שנים אני מכיר? כבר 33-34 שנים. הייתי ידיד שלו, לפני 31 שנה הייתי ידיד של יאיר לפיד. אני רוצה להגיד לכם, לימוד זכות, איפה הוא גדל, איך הוא גדל. אני רוצה להגיד לכם, מעולם הוא לא שמע דיבור אחד של שכל אמיתי. מעולם, כל החינוך שלו, הכל כל כך רחוק, אז הוא הולך בדרך, הוא בלי דעת, הוא לגמרי בלי דעת. אז זה, מה מתגלה? מה מתגלה בליל שבועות? סוד הדעת העליון. יש ספר מאוד חשוב בחסידות שנקרא פרי הארץ. כתב את הספר הזה רבי מנחם מנדל מביטבסק. הוא היה צדיק מאוד מאוד גדול, רבי מנחם. הוא היה קצת יותר מבוגר, הוא היה מבוגר מרבנו. הם היו חיים באותה תקופה, אבל הוא עלה לארץ ישראל, ורבנו לא פגש את פרי הארץ בחייו. אבל מתי הוא פגש אותו? כשרבנו נסע באונייה לארץ ישראל והייתה שערה בים, אז רבנו סיפר שפרי הארץ בא אליו, זה כבר היה אחרי פטירת פרי הארץ. הוא בא אליו, הוא לימד אותו שם קדוש להשקיט את השערה בים. אז זה הקשר בין רבנו לפרי הארץ. אז הספר של פרי הארץ זה ספר מאוד מאוד עמוק בחסידות, והוא אומר שמה, בלשון הזאת, אני אשתדל להגיד כמעט מילה במילה מה שהוא אומר בפרשת שופטים. הוא אומר פרי הארץ, ודע שהקדוש ברוך הוא חפץ בהתגלות אלוקותו ואמונתו במקום הקליפות. בכיוון שיהודי לא רוצה לרדת לקליפות, הקדוש ברוך הוא מסובב סיבות שהמוריד נשמות ישראל אל הקליפות, ובשלב מסוים הוא מתחיל לעורר אותם בתשובה. ואז מה קורה? היהודי הזה שנפל עמוק עמוק, נפל לכל המסיבות טבע. מה זה מסיבות טבע? זה כל מי שעלה במסיבת טבע, הוא בשורש שלו חסיד ברסלב. לכן, למה יש מסיבות טבע? כי הרבה דבר שצריך לצאת ליערות. אז הקדוש ברוך הוא כבר סובב סיבות שהם יהיו ביערות, שילכו ביערות. מה? כן. מישהו סיפר לי, אני אספר לכם סיפור אמיתי. לפני כמה חודשים ישב איתי יהודי, הוא אמר לי, אתה יודע, אני רוצה לספר לך, הייתי בהודו, הוא היה, זה נקרא רב דה מסיבות טבע. זה היה כזה מוחד דה גדלות במסיבות טבע, לא היה אדם פשוט, הולך למסיבת טבע. זה מארגן מסיבות, וגם לא בארץ, בארץ זה קטן, או ארגן מסיבות של ארבעה ימים בהודו. אז הוא אומר לי, הוא סיפר לי סיפור מעניין, הוא אומר, יום אחד, זה היה היום שלישי של מסיבת טבע בהודו, באיזה יער, הוא אומר, אף אחד כבר לא ידע אם הוא בהודו, בישראל, או בארגנטינה, ברוב השם לקחו שם ועלו שם לכל מיני מקומות. הוא אומר, זה סיפור אמיתי, הוא אומר, בלילה השלישי של המסיבת טבע, הוא אומר, בארבע בבוקר נקשה אליי בחורה ישראלית. היא באה ואומרת לי, בלשון הזאת, היא אומרת לי, אני יודעת את התיקון שלך. הוא אומר, הפלא הגדול, איך שהיא אמרה לי את זה, אני ידעתי שהיא יודעת. אני האמנתי לה, קיבלתי את זה עכשיו התגלות. עכשיו אליהו הנביא, ככה הוא קיבל את זה.
אז אמר לה, מה התיקון שלי? היא אמר לו, התיקון שלך כל יום להניח תפילין. מאותו יום הוא מניח תפילין. אז הוא אומר לי, תגיד, איך זה יכול להיות? אמרתי, מה איך זה יכול להיות? עכשיו אתה הולך לשדה, ברוך השם, הוא מתקרב לרבנו, הולך לעשות התבודדות. הוא אומר לי, כן. אמר לי, זהו, משמיים סובבו שתתחיל את ההתבודדות כבר במסיבות טבע. אז זה מה שפרי הארץ אומר, אומר שכל יהודי, אומר פרי הארץ, כל יהודי שירד לשול תחתיות ולמסיבות טבע ולכל הסיבובים שיש היום בעולם הזה שלא צריך להרחיב, כולנו יודעים מה קורה היום, אומר פרי הארץ, ברגע שאדם חוזר בתשובה, מה זה חוזר בתשובה? מערער בתשובה, חושב על הקדוש ברוך הוא, זה כתוב בספר פרי הארץ, זה כתוב בספר שנקרא צדקת צדיק של רבי צדוק הכהן מלובלין. הוא אומר, אם אדם חוזר בתשובה, מתברר שכל הירידות שלו וכל מה שהוא עשה, הכל לא רק שהיה רצון הקדוש ברוך הוא, זה היה שליחות שהקדוש ברוך הוא שלח אותו. הקדוש ברוך הוא שלח את היהודי הזה אל המקומות האלה. ולמה? אומר פרי הארץ, שיהיה יהודי בתוך מסיבת טבע, שיגיד לקדוש ברוך הוא, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. וחפץ, הלשון של פרי הארץ, כי חפץ השם בהתגלות אלוקותו במקום הקליפות. כי זה תיקון העולם, שבדור שלנו יהיה כזו התגלות. אז אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שכל ההקפדות שיש לנו אחד על השני, זה בגלל שלא מתגלה לנו הדעת הזאת. הדעת העליונה, אז אנחנו בצמצום. באיזה צמצום אנחנו? של הדעת התחתונה. הדעת התחתונה, אז יש ליטאים, יש חסידים, יש חילונים, יש בעלי תשובה, יש מזרחניקים. אנחנו מתחילים לחלק מגירות, מגירות. אתם יודעים, רואה חשבון, יש לו מגירות עם פנקסים, פנקסים. הוא יודע, החברות האלה, חברות גדולות, זה המגירות האלה. חברות קטנות, זה אנשים עצמאיים, זה זה. אתם יודעים, זה נקרא שיטת הרואה חשבון. זה נקרא הדעת התחתונה שמחלקת, הדעת התחתונה מחלקת את נשמות ישראל לקבוצות קבוצות. זה שיש קבוצות, אין בזה שום בעיה, אדרבה. רבנו אמר, אני אעשה אתכם כיתות כיתות, זה צבא השם, זה הכל זה לטובה. אבל לפני שאנחנו מסתכלים על הכיתות כיתות, אנחנו צריכים להבין ולראות בשורש את האחדות של נשמות ישראל. ראיתי, כתוב בשם, אחד המקובלים הגדולים ביותר בדור שלנו, הרב מורגנשטרן, מי שקצת מכיר אותו, הוא אדם מאוד מאוד גדול, אז הוא אמר דבר, כתב דבר נפלא, הוא אומר, כמה נשמות הקדוש ברוך הוא ברא בבריאה? כמה נשמות הוא ברא? אמר הרב מורגנשטיין, הוא מביא את זה מהקבלה, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא ברא נשמה אחת. בעולם, בשורשי עולם האצילות, הוא ברא רק נשמה אחת. כשהוא ראה את הנשמה הזאת דרך העולמות, זה התחיל להתחלק, לרובן, שמעון, יהודה, לוי, יששכר, זבולון. בשורש כל נשמות ישראל זה האחדות הכי מופלאה, זה נשמה אחת בכל... כל נשמות ישראל זה נשמה אחת. לפני שאנחנו מתחילים לדבר על הכיתה הזאת, הכת הזאת, אלה ככה ואלה ככה, תמיד צריך לזכור את אחדות נשמות ישראל. הרי יבוא משיח צדקנו, אתם יודעים, שמעתי מאחד הצדיקים שבדור, אמר לי דבר נורא מאוד. אמר לי, משיח יבוא, יתחיל למסור שיעורים. אתם יודעים מה השיעור הראשון שהוא ידבר, ילמד אותנו? הוא יורר אותנו לעשות תשובה כדי שיוכל לבנות את בית המקדש, להביא את כל הגאולה, להוריד אורות לעולם. אתם יודעים מה השיעור הראשון שהוא ילמד אותנו? מה זה היה לפגוע ביהודי? מה זה לפגוע? לא להרביץ ליהודי. בדיבור, הוא אמר לי, שהמשיח יוכיח אותנו לא על מה שדיברנו על יהודי, מה שהסתכלנו עליו בעין לא טובה. זה יתחיל מזה הקפדה שיש לנו בלב על יהודי, בשיעור הראשון של המשיח כולנו נעשה תשובה על הדבר הזה. שהסתכלנו בעין לא טובה על יהודי, שהקפדנו על יהודי. איזה יהודי? על כל אחד. על כל אחד, כי לפני, מה זה הקפדה? היום ראיתי בספר שנקרא ספר החזיונות של רבנו חיים ויטל, אומר לו, בלשון הזאת אומר לו רבנו אריה הקדוש, ודע שהתיקון שלך, התיקון שלך זה להחזיר את כל הנשמות של הדור הזה בתשובה, כי יש הרבה נשמות של ערב רב בדור הזה ואתה צריך להחזיר אותם בתשובה. אז גם צריך להחזיר את כולם בתשובה. כל נשמה יהודית צריך לקרב אותה. זה כדי שאנחנו נוכל לראות את האחדות, את אהבת ישראל, זה ההתגלות של ליל שבועות. זה המקווה של שבועות, זה נקרא הקו האמצעי של סוד הכתר, הדעת העליון, ולכוון, לטבול, להגיד בתבילה, הראשונה זה לקבל את הבא,
התבילה השנייה זה לקבל את אימא. התבילה השלישית זה לקבל את הדת העליון. מה זה הדת העליון? יהיה רצון שלא נחלוק על אף יהודי בעולם. ואם יהודי עושה שטויות, עכשיו לא שאנחנו אומרים שהוא לא עושה שטויות, הוא עושה שטויות, אבל מיד לראות מסכן שהוא עושה כאלה שטויות. אבל איזה רחמים, איזה רחמים שיהודי צריך להסתובב איפה שהוא מסתובב. רואים יהודי מתגלגל במקומות לא טובים, אנחנו צריכים לפקוט. אתם יודעים איזה נשמה, זה רבנו אומר, זה תורה בליקוטי מוהר"ן, תורה ז' חלק שני. רבנו אומר, מי יודע את קדושת נשמות ישראל, יודע שלא שייך להם שום אבון. לנשמה יהודית לא שייך שום אבון. אז לראות, להרגיש את האהבה הזאת, לכל יהודי מסכן שהוא נמצא במקום הזה. איזה רחמים. לראות את זה, לפעמים לראות. אז היהודי, צריך לדעת, יהודי שהוא נמצא באבונות, בתאוות של העולם הזה, אז בחיצוניות, מה זה? בליבוש החיצוני נראה כאילו עכשיו טוב לו, הוא נמצא במסיבה. אבל אתם יודעים איפה הנשמה שלו נמצאת? הנשמה שלו נמצאת בגיהנום. היא נשרפת הנשמה שלו. קחו את היהודי הזה מהמסיבה, תכניסו אותו לחדר שיהיה עם עצמו. אתם יודעים מה קורה לו? אתם יודעים איזה איסורי נפש הוא ירגיש הבן אדם הזה? שהוא נשאר לבד, שאין לו את היסח הדעת, פתאום הוא יתחיל להרגיש את כל האיסורים עולים. לכן צריך לרחם, לרחם על עם ישראל. לבקש מהקדוש ברוך הוא אבא שבשמיים, תרחם על כל יהודי, תעזור לנו לחזור בתשובה שלמה, לא באיסורים. מי יודע? מי יודע בכלל? כולם תינוקות שנשבו. זה נקרא, זה התבילה השלישית במקווה. שמתגלה לנו הדת העליון, זה אחדות ואהבת נשמות ישראל. ונזכור, אחד הצדיקים אמר לי, והלשון הזאת הוא אמר לי, הדבר הראשון שמשיח צדקנו יוכיח אותנו, זה לא על מה שדיברנו לשון הרע, זה בכלל אין מה לדבר, אוי ואבוי. על מה שיש לנו איזושהי הקפדה קטנה על יהודי. הקפדה קטנה בלב על יהודי, זה השיעור הראשון שמשיח צדקנו ילמד אותנו. זה למה כי הוא מגלה את הדעת העליון. זה דבר אחד בסוד הקו האמצע. הקו השני בסוד הקו האמצע זה שיש לאדם, לכל אחד מאיתנו, וזה תיקון מאוד גדול, יש לכל אחד מחלוקות על הקדוש ברוך הוא. יש לנו דברים שאנחנו עושים מחלוקת על הקדוש ברוך הוא. אנחנו חולקים על הקדוש ברוך הוא, איפה אנחנו חולקים? אומר הרב דסלר בספר מכתב מאליהו דבר נורא והיום. הוא אומר, כל כעס של יהודי, כל עצבות של יהודי, זה סימן בפנימיות של הדבר, אומר הרב דסלר, זה שהאדם לא מקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. האדם כועס פתאום על בני ביתו, הוא בא הביתה, כועס על אשתו, על הילדים שלו, על ההורים שלו, על החברים שלו, על מנהל העבודה. ואם אם אין לו סיבה לחוס עליהם, אז הוא כועס על נתניהו. אם נתניהו השבוע היה בסדר, אז הוא כועס על אובמה. אבל אם אובמה בסדר, אז הוא כועס על נשיא סוריה, רוסיה, פוטין, לא, הוא כבר ימצא מישהו לחוס עליו. אומר הרב דסלר, כל כעס שאדם מרגיש בלב, בשורש הפנימי של הדבר, זה האדם לא מקבל את לא מסכים עם ההנהגה של השם. וזה התיקון השלם של האמונה הזה שלא יהיה לנו מחלוקות על הקדוש ברוך הוא. הסימן שאדם עושה שלום עם הקדוש ברוך הוא זה שאין לאדם כעס ואין לאדם עצבות. עצבות וכעס זה סימן שעדיין אנחנו לא שלמים בלב עם ההנהגה של השם, לכן אנחנו עצובים. מה אדם עצוב, מה הוא אומר בעצם? מה הלב שלו אומר? מה הנשמה שלו אומרת? אומרת לקדוש ברוך הוא, אני לא מבין, מה, בעיה לך להביא לי עוד $1,000 לחודש? זה הבעיה. לי הזהב ולי הכסף, אתה אמרת. אז מה, אז תן לי עוד $1,000, אתה יודע איך אני מסתדר, מה אני רוצה? לא רוצה מרצדסים, לא רוצה וילות. בסך הכל רוצה להביא פרנסה הביתה בכבוד, שבת, לקנות בגדים יפים לילדים, לשלוח אותם לתלמוד תורה. מה הבעיה לך, הקדוש ברוך הוא, להביא לי עוד $1,000? הוא אומר, זה קשה, זה באמת ניסיון קשה. אבל באמונה השלמה, אדם באמונה השלמה, אז הוא יודע לשמוח ולהודות לקדוש ברוך הוא גם על הצמצומים, לא רק על ההרחבות, גם זה האמונה השלמה. וזה, כדי לזכות לזה, זה נקרא הדעת העליונה. לכן כתוב בספר, ביאור הליקוטים, זה אחד הפירושים החשובים על הליקוטי מוהר"ן. אז הוא אומר, אחד התיקונים הגדולים ביותר של האדם זה, שהאדם זוכה ללמד זכות על הקדוש ברוך הוא. תורה רשפי ב' גם על הקדוש ברוך הוא. אז כשאנחנו נופלים לצער או נופלים לעצבות, אז צריך לדעת, זה נובע, זה משתלשל מזה שעדיין לא שלם אצלנו קבלת ההנהגה של השם. כדי לקבל בשלמות את הנהגת השם, לדעת
שגם אם עכשיו יש לי הרחבה, וגם אם יש לי צמצום, אז גם זה לטובה, זה נקרא סוד הדעת העליונה. לכן אומר רבנו בתורה ד' בליקוטי מוהר"ן, כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זאת הבחינה היא מעין עולם הבא. מה זה מעין עולם הבא? עולם הבא זה הדעת העליונה. זה הדעת העליונה. על זה אנחנו אומרים, צריך גם לכוון את זה, מה אנחנו אומרים? כשאנחנו אומרים קדיש, אוסוף תפילת 18, אז מה אנחנו אומרים? עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו, נכון? מה זה עושה? מי עושה שלום במרומיו? הדעת העליונה עושה שלום במרומים. היא תעשה, אנחנו מכוונים להמשיך מהדעת העליונה, ואנחנו אומרים הוא, כי זה סוד הכתר. הוא, סוד הכתר יאיר גם אלינו לעשות שלום. העומק הבקשה שעושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, זה אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיאיר לנו מהדעת העליונה. הדעת העליונה זה הדעת של השלום. אז זה לעשות שלום בין אדם לחברו, בתוך עם ישראל, לעשות שלום בתוכנו, לעשות שלום בתוך העצמיות שלנו, בתוך הנשמה שלנו, בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. שלא נריב עם הקדוש ברוך הוא. לא לריב עם הקדוש ברוך הוא, הכוונה לקבל באהבה, לקבל בשמחה את כל ההנהגה של השם. אז כמה תפילות יש לנו כבר? התפילה הראשונה נזכור, אבא זה דבקות בשם. תפילה שנייה זה אמא זה דבקות בתורה. תפילה שלישית זה הדת העליונה שיש שלום בכל עם ישראל. ותפילה רביעית זה לזכות שיש שלום בתוכנו. שלא יהיה מחלוקת בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זה הכוונות של הכתרים. כשאנחנו מכוונים את זה, זה נקרא לכוון לסוד הכתרים של ליל שבועות. אבל רבנו אריה הקדוש אומר חידוש מאוד גדול. בליל שבועות הוא אומר חידוש גדול מאוד. הוא אומר לא רק, אמרנו כמה ספרנו, 363 כתרים, נכון? 121 בכל קו. 121 כפול 3 זה 363, ימין, אמצע ושמאל. אומר רבנו אריה הקדוש, אבל בתבילה, למה כל כך מדברים על התבילה של ליל שבועות? שאומר רבנו אריה הקדוש, לא רק הכתר מתגלה, אלא גם הכתר דה כתר. זה חידוש. שיש הכתר של הכתר. מה זה הכתר של הכתר? אמרנו ימין, שמאל, אמצע, אמרנו. אבל מה זה הכתר של הכתר? זה סוד מאוד גדול. הכתר של הכתר, מקבלים את ההערה בליל שבועות. אז זה גילה לנו הבעל שם טוב. את הכתר של הכתר, זה גילה לנו הבעל שם טוב. יש לנו שתי פסוקים שמרמזים על זה. כתוב במגילת אסתר, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. סתם מלך במגילת אסתר מי זה? חזל המגילה, המגמרה אומרת, שסתם מלך זה הקדוש ברוך הוא. למי הקדוש ברוך הוא חפץ לעשות יקר? ככה יעשה למלך אשר המלך, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. לאיזה איש המלך חפץ לעשות יקר? זה צדיק האמת. צדיק האמת שביטש את הגוף שלו ומסר את הנפש שלו בעבודת השם פה בעולם הזה בצורה נוראית, נוראית, אנחנו לא יכולים להבין מה זה, איזה ביזיונות הוא מקבל על עצמו, איזה איסורים הוא מקבל על עצמו, רק כדי לזכות את עם ישראל, כי ככל שהצדיק מקבל על עצמו יותר איסורים, אז הוא זוכה שממנו עם ישראל מקבלים הערה. לכן הקדוש ברוך הוא חפץ בעיקרו. אז מה הוא נותן לאיש הזה? מה הוא נותן לו? כתוב בפסוק, מה הוא נותן לו? ככה. ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. צריך להגיד מה זה הככה הזה. ככה זה הסוד מה שהמלך נותן לצדיק האמת. ככה אומר הבעל שם טוב ראשי תיבות. כתר כל הכתרים. כתר כל הכתרים זה סוד הצדיק האמת. אז הקדוש ברוך הוא נותן את כתר כל הכתרים לצדיק האמת. זה ככה יעשה לאיש המלך חפץ בעיקרו. ואז הצדיק מקבל. מה זה נקרא כתר כל הכתרים? אמרנו שיש אבא, אמא, אמצע, אמרנו מוכין דה חוכמה, מוכין דה בינה, מוכין דה דעת עליונה, כל זה נמצא בסוד הכתר. כל זה, איפה זה נמצא? בכתר דה כתר. הצדיק שהמלך חפץ בעיקרו, הוא מכיל את כל הכתרים. כל ההשפעות אלינו, זה הכל נמשך מהנשמה של הצדיק. למה? כי המלך נותן לו. והמלך אומר לו, אתה מסרת כל כך את הנפש, את כל כולך מסרת, בשבילי מסרת, למה הצדיק כל כך מוסר את עצמו? לא בשבילו. הצדיק מוסר את כל גופו, את כל עבודתו, את כל חייו, את כל האיסורים הוא מקבל על עצמו. בשביל מי הוא מקבל את זה? בשבילנו, בשביל עם ישראל. כי הבעל שם טוב אמר לאחד מגדולי התלמידים שלו, אמר לו,
פעם אחד מגדולי התלמידים שלו, שהם התלמידי הבעל שם טוב, היו מלאכים, לא היו בגדר בני אדם. אז אחד סיפר לו פעם על איזה צער, היה לו בן חולה. אז הבעל שם טוב אמר לו, אני מברך אותך שאתה תאהב את הבן שלך כמו שאני אוהב את הרשע הכי גדול בעם ישראל. כי הצדיק, זה אומר לדעת, אין לנו שום השגה בזה. אין לנו שום הבנה באהבת ישראל שיש לצדיק האמת. זה משהו בפנימיות, פנימיות הנשמה שלו, שבזכות המסירות נפש והאיסורים שהוא קיבל בשביל עם ישראל, הקדוש ברוך הוא מאיר בתוכו, זה נקרא סוד היחידה. מסוד היחידה זה אהבת ישראל. עד כמה אוהב את ישראל הצדיק? כתוב במדרש רבה, שפעם משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, מוטב ימותו 100,000 כמשה ולא טיפל שערה אחת מישראל. לא טיפול שערה אחת מישראל. הצדיק כל כך אוהב את עם ישראל, אנחנו לא מבינים את זה. אין לנו השגה באהבת ישראל שיש לצדיק. בשבילו למות בשביל עם ישראל זה הדבר הכי פשוט. זה בכלל לא ניסיון, זה לא בגדר ניסיון בכלל למות בשביל עם ישראל. הוא מוכן לסבול 1,000 מיטות כל יום בשביל עם ישראל. אחד, מי זה היו צדיקים שכפשוטו קיימו את זה הלכה למעשה? 10 הרוגי מלכות. רבנו אריה הקדוש אומר שמה שרבי עקיבא קיבל לעצמו, כי הוא השורש, הראש של 10 הרוגי מלכות. אז מה הוא קיבל על עצמו רבי עקיבא? הוא קיבל על עצמו את המיטה הכי קשה. בשביל מה רבי עקיבא קיבל על עצמו מיטה כל כך קשה? אומר רבנו אריה הקדוש, זה סוד מאוד גדול, זה כתוב. כתוב בשאר הכוונות, אבל השמן ששון, אחד ממפרשי רבנו ארי, כותב את זה, דבר נורא מאוד. הוא אומר שמכיוון שרבי עקיבא קיבל על עצמו איסורים נוראים. מה האיסורים שהוא קיבל? שיסרקו את גופו במסרקות של ברזל. אומר הבן איש חי בבן יהוידע. אנחנו קוראים את הסיפור על רבי עקיבא, אז אנחנו אומרים, פעם אחת סרקו את גופו במסרקות של ברזל, זה גם נורא, אבל פעם אחת. הוא אומר לא, מחודש אלול עד יום הכיפורים, כל יום היו סורקים את גופו של רבי עקיבא במסרקות של ברזל, וכל יום הוא היה מקבל את זה באהבה וקורא קריאת שמע, בשעה שסורקים את גופו במסרקות של ברזל. הבן איש חי בבן יהוידע אומר את זה, שמחודש אלול עד יום הכיפורים, כל יום. אומר הרבנו ארי, שבזכות האיסורים שרבי עקיבא קיבל את זה בשביל עם ישראל, אז הוא אומר, עד ביד משיח צדקנו, כל יום ויום, כל יום, בזכות נשמת רבי עקיבא, בזכות 10 הרוגי מלכות, הקדוש ברוך הוא מאיר אור מיוחד שיורד לתוך הקליפות ומוציא את הנשמות שאין להם שום תיקון בעולם, והוא מוציא אותם עכשיו ומתקן אותם בזכות רבי עקיבא. ואיפה אנחנו עושים את זה? איפה אנחנו אומרים את זה? אין נקמות השם, אין נקמות הופיע. נכון, בתפילת שחרית שאומרים הודו לשם כי טוב, אז אנחנו אומרים אין נקמות השם, אין נקמות הופיע. אומר השמן ששון, בשעה שאנחנו אומרים אין נקמות השם, אין נקמות הופיע, אז אנחנו אומרים, אז באותו רגע הקדוש ברוך הוא מאיר אור עד לעומק עומק הקליפות, ומוציא נשמות ישראל מבין הקליפות, מה שאין שום דרך אחרת להוציא אותם, וכל זה בזכות רבי עקיבא. כי כל מה שהם קיבלו על עצמם מייסורים, זה היה בשביל נשמות ישראל. אז אומר רבי נתן מליקוטי הלכות, אומר לכן הקדוש ברוך הוא, בגלל המסירות נפש של הצדיק, הקדוש ברוך הוא נותן לצדיק את כל הכתרים. לכן הצדיק נקרא כתר כל הכתרים. ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. אז הצדיק מקבל את כל זה. ואז בגלל גודל אהבת ישראל שיש לצדיק, הוא נותן לנו את זה. הוא משפיע לנו את כל ההשפעות האלה. לכן צריך להתקרב לצדיק. ומי שזוכה להתקרב לצדיק, מה כתוב עליו? אשרי העם שככה לו. מי זה אשרי העם שככה לו? אשרי העם שהתקרב לצדיק, שקיבל מהצדיק את הערת ככה. אז כתר כל הכתרים, זה נקרא ככה, מאיר לבני שמתקרב לצדיק. אז כתוב באחד הראשונים, אחד מגדולי הראשונים, הרן, רבנו ניסים, הרן, או אחד מגדולי מפרשי הגמרא, אומר רבנו ניסים, אומר בלשון הזאת, אומר רבנו ניסים, שבשעה שאדם מתקרב לצדיק, הנשמה של הצדיק נותנת לאדם את כל ההשפעות האלה. לכן חג שבועות זה התגלות הצדיק. לכן אנחנו מכוונים, אומר רבנו ארי, לכוון בתבילה. אמרנו 4 תבילות כבר אמרנו. לא, 5 תבילות אמרנו, נכון? הבא, אמא, דעת עליונה, 2 בחינות, זה 4. זה 2 בחינות של שלום. התבילה החמישית זה כנגד כתר כל הכתרים. אז מה אנחנו מבקשים? מה מכוונים בתבילה החמישית? שהנשמה של רבנו תתעבר בנו ותאיר בנו את כל הבחינות האלה.
ואז רבנו כפשוטו, והיום ברוך השם, ברוך השם אפשר לראות את זה בדור שלנו, הלכה למעשה. אנחנו רואים, באדם ברוך השם חזר בתשובה. אתם יודעים מה זה? כבר 6 חודשים הוא כבר שומר שבת, מניח תפילין. הוא רק נסע לרבנו, הוא חוזר פתאום, הוא התקרב למד קצת של ליקוטי מוהר"ן, ליקוטי הלכות, פתאום הוא מדבר כאלה דיבורים של אמונה, אתה לפעמים אתה שומע. אני זוכר לפני הרבה שנים, זה היה בערך לפני 17-18 שנה, נסעתי לאומן, וזה היה בנסיעה השישית שלנו לאומן, פתאום ראיתי קבוצה של בעלי תשובה, ועכשיו לפי איך שהם התנהגו, איך שהם התלבשו, ראית שהם בעלי תשובה טריים. אז עברתי ליד השולחן שלהם בחדר אוכל לפני 17 שנה. אז יצא לי לשמוע אותם מדברים, ישבתי בצד, ככה התאיתי את האוזן שלי. זקני הנער שהיו מדברים, איזה דיבורים של אמונה, כאלה דיבורים של אמונה, אין עוד מלבדו, ולא משנה מה השם יעשה לנו, אנחנו איתו. אז אמרתי לעצמי, מאיפה יש כאלה דיבורים? ברוך השם, אני מסתכל לכם בעין טובה, אבל אתם חזרתם בתשובה לפני כמה חודשים, מאיפה הדיבורים האלה? אתם יודעים איפה הדיבורים האלה? מרבנו. היום, תדעו לכם, אתם רואים 2 מאנש מדברים, אז רבי נתן אמר, איפה שיש 2 מאנש מדברים, תכניס את הראש ביניהם. למה? כי אתה תשמע את הדיבורים של רבנו, זה לא הם מדברים. זה לא עכשיו רובן ושימון מפה מתל אביב מדברים. רובן ושימון מדברים, אז רבנו אומר, רבנו מתעבר בהם, רבנו מתחיל להכניס בהם דיבורים. לפעמים אתה רואה כאלה דיבורים, יוצאים מבן אדם, אתה אומר, מה זה? זה עתיק הסתימה. זה באמת, לפי האמת, יש אדמו"רים בדור שהיו צריכים לשבת בשיעורים של בעל תשובה, אם היה באומן. צריכים לקבל את הדיבורים האלה. מדוע? כי זה זכות מיוחדת שיש לדור שלנו. הדור שלנו קיבל אור גדול מאוד, הערה מאוד גדולה. זה נקרא הערת כתר כל הכתרים. זה הערה של הצדיק האמת. לכן רואים כזאת התקרבות לרבנו. אני עושה כמה פעמים, סיפרתי, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי להתקרב לרבנו לפני 30 שנה, בבני ברק. אני רוצה לספר לכם, היה בארץ ישראל, בכל ארץ ישראל, אולי 5 בתי כנסת של ברסלב. וגם כן, וגם ב3 מתוך ה5, אף אחד בכלל לא יחזיק שזה בית כנסת. היו מחזיקים שזה מוסד למטופלים, במצב נפשי כזה או כזה, והיו באים אנשים, אלה שהיו יוצאים לחופשה, לשבת, מכפר שאול, כאלה מקומות, היו באים לבית כנסת המרכזי בירושלים, בלי ש... הרבה פעמים שומעים על רב לוי יצחק בנדר, זקן חסידי ברסלב בדור הקודם, בשיעור שלו, רוב הזמן היו יושבים 8 אנשים, 2 נורמליים, 1 צדיק ו5 מטופלים. ככה זה היה השיעור. זה היה השיעור. אז זה רבנו. רבנו, מתקשר אליי מישהו, באמת, מישהו מאשפוז, השם יעזור לו, הוא יהודי יקר מאוד, באמת נשמה מאוד גבוהה, אבל עובר אליו לפעמים ריבוי אור. אז הוא התקשר אליי, הוא כל יום מתקשר אליי מהאשפוז, אומר לי, תדע לך, הרופא האמיתי פה, זה סיפור אמיתי, הרופא האמיתי פה זה רבנו. הוא אומר, רק אנחנו, כל החולים, הוא אומר, מה אנחנו מדברים? אנחנו רק מדברים, דיבורים מרבנו. אז באים הרופאים, שואלים אותנו, מה אתם מדברים? אז אנחנו מחזקים אותם גם כן. גם הפסיכיאטרים לא צריכים את זה, אבל הפסיכיאטרים צריכים את הדיבורים של רבנו. אז זה הרפואות, וזה נקרא כתר כל הכתרים, וזה ברוך השם, זה פלא גדול כזה. הבן אומר בסיפורי מעשיות, הבן מלך ובן שפחה שנתחלפו, אז פעם פגש את הבן מלך האמיתי, איזה... איש היה, הוא נתן לו כלי, אז אמר לו, הבן מלך האמיתי, זה האדם היהודי, אמר לי, איש היה, מה זה הכלי הזה? אז אמר לו, הכלי הזה, תשים את זה על איזה בהמה, ותתחיל לנגן כאלה ניגונים, שכל העולם יחשוף על הניגונים האלה. אז אמר רבי נתן, מה זה הכלי הזה? הכלי הזה זה הדעת של רבנו. בדור האחרון יש אנשים, כאנחנו, שנפלנו לבהמיות, מה התחנכנו? כל הדור הזה על מה הוא התחנך? בגיל 3, זה במשפחה אינטליגנטית, כן? גיל 3 מחברים אותו בכבלים, שיראה כל הזמן תמונות רצות, עוד לא יודע להגיד, בקושי ידע, עכשיו למד להגיד אבא אמא, כבר מריצים אותו על טלוויזיה כבלים, כאן שהילד רואים שהוא מתפתח, הוא ילד אינטליגנטי, בגיל 7 כבר מחברים אותו לאינטרנט,
בגיל 9 כבר אין היכל תומה שהוא לא ביקר שם. אז הורידו את הדור הזה לשיא הבהמיות. שיא הבהמיות. עכשיו בוא נשאל את הקדוש ברוך הוא. שאלה לקדוש ברוך הוא, על מה שמחת שהורדת אותנו לכזה דור? כזה דור, תנאים, תנאים באו ואמרו התנאים, תן לי לחיות מתים, זה דבר קטן, הקטן שבתנאים מחיה מתים. אז שאלו את התנא הזה שיכול לחיות מתים, אתם מוכן לבוא בדור האחרון? הוא אומר, לא, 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 סליחה. אתם רוצים, תביאו, קחו אותי למתים, אני מחיה אותם. לא לבוא בדור הזה, איזה, שהוא אמר, לא, ייתי ולא החמין, על מה הוא דיבר? על האינטרנט הוא דיבר. הוא אמר, עם 100,000 אתרי תומה אני עוד יכול להסתדר. אבל אמרו לו ברוח הקודש, אמרו לו, לא, זה לא 100,000, זה 10 מיליון אתרי תומה יש. אמר, לא, לא, ייתי ולא החמינה. סליחה, מכילה, בוא, תשאירו אותי פה, אני אחיה פה כמה מתים, אין לי שום בעיה לחיות מתים, אל תביא אותי בדור האחרון. אבל, אז אומר רבי אברהם ברבי נחמן, בספר כוכבי אור, למה התנאים פחדו לבוא בדור האחרון? הם ראו מה הולך להיות, איזה ניסיונות הולכים להיות, הם אומרים, אנחנו מפחדים מהניסיונות האלה. אומר רבי אברהם ורבי נחמן, אבל אם הם היו יודעים שתהיה את נשמת רבנו בעולם, הם היו יתי והחמינה, תביאו אותי בדור האחרון. כי לרבנו יש כלי, יש את הכלי. מה זה הכלי? הכלי זה הסוד של הכלי, שאנחנו ניפול לנפש הבהמית, לאתרים, לפאבים, סיבות טבע, כל מיני עשבים למיניהם, כל מיני כדורים, יש כדור, יש עשב לעולם היצירה, יש יותר טוב לעולם הבריאה, יש כדור לעולם האצילות, יש היום, שמעתי, מישהו אמר לי שיש כבר חידוש גדול, אפשר כבר לעלות לשורשי האצילות היום, זה, שימו לב, זה הכל בטבע, הכל בטבע, זה לעומת זה עשה אלוקים, רבנו רוצה לעלות אותנו. אז כזה דור, רבנו יש לו כלי, כלי. הכלי של הצדיק שנמשך מככה יעשה לאיש, אשריים שככה לו מכתר כל הכתרים, וזה פלא עליון, האדם מתקרב לרבנו, הוא שומע קצת דיבורים, זכה להיות אצל רבנו באומן, שמים עליו את הכלי הזה, הוא מתחיל לנגן כאלה ניגונים, פתאום מרגע אחד, מתוך המסיבות טבע, איזה השגות הוא מקבל, איזה דיבורים של אמונה, אז זה התבילה החמישית. סוד התבילה החמישית של המקווה זה לזכות שהנשמה של רבנו תתעבר בנו, ואנחנו צריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא, להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, תצווה על הצדיק שיתעבר בנו, תצווה על הצדיק שיתעבר בנו, שלא יעזוב אותנו, ולדעת השם, בפעם הקרובה שנהיה באומן, אז צריך לבוא ולעשות את הסדר שרבנו אמר, להגיד תיקון הכללי, וידוי תברים, פרוטה לצדקה. ורבי נתן היה אומר לרבנו, מה היה אומר לרבנו? רבי נתן היה אומר לרבנו, רבנו, תקשור אותי לשק שלך. תכניס אותי לשק שלך ותקשור אותי. למה רבי נתן אמר לו את זה? כי רבי נתן ידע איזה יצר גדול יש. שהאדם יכול להתבלבל, פתאום להתבלבל מהצדיק, להתחיל לערער כל מיני מחשבות על רבנו, על התלמידים של רבנו, על הצדיקים. לכן רבי נתן אמר לרבנו, קח ממני את הבחירה. שאני לא אחלוק על הצדיק אף פעם. זה תקשור אותי לשק שלך. אז רק אמרנו שמתקופת רבי נתן עד היום, ברוך השם, הדור התפתח, הטכנולוגיה התפתחה. היום לא צריך לבקש מרבנו שיקשור אותנו לשק שלו. צריך לעשות תיקון הכללי, וידוי דברים, פרוטה לצדקה. והיום יש דבר הרבה הרבה יותר טוב, הרבה יותר מועיל, כי זה התקדמות הדורות. התקדמות הדורות, יש כזה דבר שנקרא אזיקים אלקטרונים. להגיד לרבנו, רבנו, תקשור לי על הידיים, על הרגליים, על הצוואר, על הפה, אזיקים אלקטרונים. עכשיו, מה עושה אזיקים? אתם יודעים מה עושה אזיקים אלקטרונים? ביקרתי איזה ידיד שלי, אז באתי אליו הביתה, הוא היה במעצר בית, הוא בא ללוות אותי. הוא הגיע לשער של החצר, הוא אמר, עד כאן. אמרתי לו, מה הבעיה? מטר אחד, מה, אתה לא יכול ללוות אותי עוד מטר לרכב? אמר לי, אתה יודע מה קורה אם אני מלווה אותך עוד מטר? אמרתי לו, מה קורה? הוא אומר, 4 ניידות, תוך 30 שניות, 4 ניידות פה. אמרתי לו, למה? אז הוא יראה לי צמיד, ממש צמיד יפה. נתנו לו במתנה מהמשטרה, צמיד יפה. בוא לי, אתה רואה הצמיד הזה? אני עובר, הוא מתוכנת. יש לו את הגבול שלו, אני עובר, אני יוצא מהשאר, זה מצפצף בכל הניידות, הן קופצות עליי כל הניידות, ברגע אחד זהו, אני במעצר. אמרתי לו, תשמע, דבר גדול למדתי עכשיו. עכשיו הבנתי דבר מאוד גדול. כל דבר יש השגות אלוקות. אמרתי לו, עכשיו אני מבין מה צריך לבקש מרבנו באומן. צריך לבקש מרבנו, רבנו צמיד,
על הידיים, על הרגליים, על על כאן, על הגרון, על העיניים, על הפה. רבנו, ולהגיד על רבנו ככה, רבנו, אתה רואה שאני עושה איזה שטות בעיניים, ישר צפצופים בכל הניידות של עולם האצילות, שיקפצו עליי כל המלאכים, יאירו אותי, להגידו לי, אתה הולך לעשות שטויות, חזר בי, זהו, אני מפחד, לא עושה שטויות, כמו שאתה פחדת, לעזוב את החצר, זהו, אנחנו מפחדים, האדם הולך, הרגליים הולכות לעשות את זה עם הדבר לא טוב, ישר צפצופים, ניידת מעולם האצילות, מלאכים מעולם הבריאה, מעולם היצירה, סוגרים על הבן אדם, אין, אתה לא הולך. עכשיו אנחנו בעזרת השם, שנהיה אצל רבנו, אז אנחנו בעזרת השם נבקש מרבנו, נגיד לרבנו, תשלח את כל המלאכים, את כל הנשמות, את כל עולם האצילות, על כל טעות שאנחנו עושים. זה נקרא אשרי העם שככה לו. אשרי יש העם שמקבל מרבנו, מצדיק האמת, את כתר כל הכתרים, וכתר כל הכתרים זה הפך הטבע, אין שום טבע, צריך לדעת, האדם אומר, אני אבל, אבל אני לא... הצדיק יכול לתקן את כולם, אבל לא אותי. אתה יודע איזה יצרה יש לי? אני הכי גרוע בעולם. תגיד לו, אם אתה הכי גרוע בעולם, אז רבנו רק מחכה לך. כי רבנו מחכה רק להכי גרוע בעולם. ברגע שיגיע אליו הכי גרוע בעולם, הוא יביא את הגאולה. למה עדיין אין גאולה? כי הכי גרוע בעולם עוד לא הגיע לרבנו. אנחנו צריכים לחפש. מי שיודע, בן אדם שהוא בא לעבירות הכי גדול, צריך לחפש אותו ולהגיד לו, תשמע, תעשה טובה לעם ישראל. תבוא לרבנו, כבר תהיה גאולה. עכשיו, רק מחכים לך. כל מה שמחכים לך זה, כל מה שמחכים לגאולה זה רק מחכים לך. אז עכשיו, כל זה דיברנו זה בשבועות, אני רוצה לספר לכם משהו. ביום שישי האחרון, שעתיים לפני כניסת שבת, כשאני רואה טלפון, אני לא יודע מה הטלפון או זה מה זה, ראיתי זה חוץ לארץ, אני אומר לי את הטלפון, הרב ברלנד התקשר אליי בטלפון, אומר לי, עכשיו תיקח, תעלה על מטוס, אתה תספיק להגיע שעה לפני הזמן. עוד שעתיים שבת ביואנסבורג, זה 9 שעות טיסה. בסדר, אמרתי לרב, אני עולה למטוס. אני יודע, אני עולה למטוס. יש כל מיני מטוסים. אפשר לדבר בפשט, אפשר לדבר בסוד, יש כל מיני מטוסים. אז הוא אמר לי, עכשיו זה א' בסיוון, ראש חודש סיוון, עם ישראל הגיע להר סיני, ויחן כל העם כנגד ההר, ויחן מה שחזל אומרים בלב אחד, זה אמר לי במילים האלה, הוא אמר לי, עכשיו העולם בוער כבר מהר סיני. האש של שבועות, האש של הר סיני כבר מתחילה לבור מראש חודש סיוון. אז כל הכתרים, ההערה שלהם כבר מעכשיו מתחילה. אנחנו צריכים כל רגע שיש לנו זמן, עד כניסת החג, עד צאת החג, כל רגע שיש לנו זמן, אני אגיד לשם, אבא שבשמיים, תאיר בי, כתר דאבא, כתר דאמא, דבקות בתורה, דבקות בך, דבקות בצדיק האמת, תאיר בי את כל זה. דיבורים, רצונות, כיסופים. כי העניין של הכתר זה רצונות וכיסופים. אז זה הימים האלה, אז העם ישראל כבר היה בהר סיני, עכשיו אנחנו בשלושת ימי ההגבלה, מה זה ימי ההגבלה? אנחנו מתחילים להיות מוגבלים להר, אנחנו מתחילים להגביל אותנו, לעשות לנו גבולות, לכנוס אותנו לכיוון הר סיני, והר סיני, מה זה היה שם? זה היה כמובן ההתגלויות הכי גדולות בעולם, כל יהודי, כל נשמה יהודית, יהודית, שמע, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. איפה זה נמצא? זה חקוק עמוק עמוק בתוך הנשמות שלנו. לכן גם יאיר לפיד שמע, אנוכי השם אלוקיך, ונתניהו שמע, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. מה הם רוצים? אני רוצה להגיד לכם משהו, אתם יודעים מה הם רוצים? הם רוצים לזכות לעשות תשובה. הם רוצים, תדעו לכם, יאיר לפיד רוצה שמישהו יגיד לו, יבוא יגיד לו איזה דיבור של רבנו. אז יהיה רצון שבזכות החג, בזכות האש הגדולה, שכבר בוערת בעולם, שהרב אמר היא כבר בוערת, מראש חודש סיוון, מיום שישי בוערת האש הזאת, שהלב שלנו יתמלא ברצונות, בכיסופים, לקדוש ברוך הוא, לתורה, אמן. לצדיקים האמיתיים, ושתהיה הגאולה ברחמים ובחסדים. אמן. ברוך השם, הצימאון של עם ישראל מאוד מאוד גדול. צריך לדעת, זה חסד, זה בחינת של גאולה. לפני 3 שנים, הרב אמר לי, הרב בונד אמר לי, מה לי תדע לך, עכשיו יש משפחה, 30 שנה, כל ערב הם יושבים מול הטלוויזיה. ו30 שנה הם רק מחכים שיבוא אליהם איזה חסיד ברסלב ויגיד להם איזה דיבור אחד של התחזקות. והנשמות כוספות. ככל שהחושך יותר גדל, ככה הצימאון והכיסופים רק הולכים ויותר גדלים. היום זה, ממש, רואים את זה, רק נותנים דיסק לבן אדם, זה ברגע אחד זה משנה לו את כל החיים. כי מדוע? כי בחוץ, זה, וזה ברוך השם, זה רק חושך. זה רק חושך נפשי, רוחני.
כמה שהם מרים תאוות וחוסר צניעות וכל מיני שיגונות, אבל כמה אפשר לעבוד על, על נשמה יהודית? זה לא, נשמה יהודית היא לא טיפשה, זה חלק אלוקה ממעל, כמה אפשר לעבוד עלינו בשטויות האלה? והפוך, אגיד לכם משהו, את צריך ללכת ולדעת, כולם רוצים, כולם כוספים בכיסופים מאוד גדולים, לכן אפילו אפשר לקחת כמה ביחד, זה לא הוצאה כספית גדולה, אפשר לקחת 2, 3, 4 אנשים ביחד, ובסך הכל 100 שקל, לקחת, פשוט לתת דיסקים ליהודים, ואתם לא תמיד אולי יודעים מה קורה עם זה, אבל מתקשרים אלינו, זה ממש, ממש בדיסק אחד לפעמים בן אדם משנה את כל החיים שלו. סיפר, אני רוצה לספר משהו שממש מישהו חיזק אותי מאוד, הנה זה ממש דקה סיפור, הגיע אליי לפני כמה שבועות, הגיע איזה יהודי אלינו להתפלל איתנו בשבת, הוא בא עם שני חברים שלו מבאר שבע, אמר לי, תשמע, אני רוצה לספר לך. הוא אומר, אני בן 26, והוא נראה מאוד נחמד, מאוד בחור נעים, הליכות. הוא אומר לי, אני בן 26, הוא אומר, מגיל 16 אני מטופל פסיכולוגית, אצל פסיכולוגית עם תרופות. הוא אומר, 9.5 שנים אני מטופל באיזה. הוא אומר, יום אחד, הוא מראה לי שתי חברים שלו, הם חסידי ברסלב, בחורים צעירים. הוא אומר, יום אחד פגשתי אותם באחור, אני לא מכיר אותם. הם מסתכלים אליי, הם אומרים לי, אנחנו יודעים מה התיקון שלך. הוא אומר, עכשיו הוא חילוני לגמרי, הוא אומר, לא יודע, בקושי הוא הבין מה מדברים, מה זה תיקון. אז הוא אמר להם, מה, תגידו לי, מה? אמרו לו, קח דיסק ומחר נדבר בטלפון. אני מספר לכם סיפור, בחור בא וסיפר לי. נתנו לו דיסק, אומר לי, תדע לך, מאותו רגע ששמעתי את זה, אומר, אין תרופות, אין פסיכולוגים, אין כלום. יש לי את החברים שלי, יש לי את רבנו, יש לי את הדיסקים. זה היום, ברוך השם, הצימאון, המצימאון לדבר רבנו, זה עצום, זה רק הולך וגדל, זה רק הולך ומתפשט בעולם. אנחנו לא יודעים, לא יודעים כלום. לכן העניין של ההפצה, אפילו מעט, כל אחד מרבה, ממית, זה לא משנה, לא צריך להפוך עולמות. באו אליי כמה מפיצים ואמרו לי, תעזור לנו, תיתן לנו, תעזרו לנו, תנו לנו דיסקים. אומר, נשמות ישראל בכל מקום מחפשות ורוצות את זה. לכן יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שנזכה להפיץ הרבה תורה, את הרבה את הדעת של רבנו, שכל נשמות ישראל יזכו לעזור בתשובה שלמה.